הבעיות שקרו למפלגת העבודה ברצינות זה שהיא התרחקה מזה. זאת אומרת, נתניהו, אני לא יודע אם את יודעת, אבל ב-99 נתניהו אמר לרב כדורי, אמר לו באוזן ככה, והטלוויזיה קלטה את זה, אמר לו, השמאל שכח מה זה להיות יהודים. את יודעת מה השמאל עשה כתגובה לזה? שכח מה זה להיות יהודים. כאילו אמר, אוקיי, אתם אומרים את זה עלינו, אז אנחנו עכשיו רק ליברלים. זה לא נכון. אנחנו יהודים. ואנחנו כן צריכים לדבר על הערכים היהודיים שלנו, כי הערכים היהודיים שלנו, אני אומר לך באחריות, הם הבסיס לכל התורות שקמו אחר כך. אבי גבאי, קמפיין היום ממושמע, הולך בכיוון שלו, הלוך, ונצמד לטול. מעניין מה שקורה, אגב, אני בשמאל, כלומר, האמירה שלו שהשמאלנים בעצם שכחו להיות יהודים. לא, זה לא אמירה. מה הוא אמר? אמר. מה הוא אמר? בוא נשמע. הוא לא אמר. אמירה שלו, הוא לא אמר. חברים, אני מנהל את הדיון, תודה. א', אני חושב שאבי גבאי אמר, כשביבי אמר את האמירה הזאת, ואז מה הייתה הריאקציה בשמאל? אז הוא אמר שבשמאל הייתה התרופפות של כמה ערכים מרכזיים, אני חושב. ושכחו להיות יהודים. הוא אמר את זה. אל תשנה את מה שהוא אמר. אפשר לדבר. אפשר בבמה להשמיע. אפשר, כמובן, זה חשוב מאוד. הוא אומר, אפשר, בדרך גם תראו איך שמעון צמח כשהמפכ"ל התמנה. אבל אפשר, אין בעיה. אבי גבאי, אויש. אבי גבאי אומר את הדברים. אני אגיד לך, הוא מלחיץ מאוד את הימין. אני אמרתי לך את זה, הוא הולך לבייס. השאלה הקריטית לגבי אבי גבאי זה מה הוא עושה עם השמאל. עזוב את הימין. לדעתי, אני אומר לך את זה, ביום הדין, קבוצה של אנשים מהשמאל לא יוכלו לשים את הפתק של המחנה הציוני, כי אבי גבאי עומד בראשו. השאלה אם הקבוצה המסורתית תוכל לזה. לא, אבל השאלה אם... קבוצה מסורתית הולכת אליו. לדעתי הוא מושך אליו. אני חושבת שלא. תשמעו, זהו קישוש קולות בהון אנושי קפיטליסטי. זה כל הסיפור כאן. שימו לב, מה הפיל את הבחירות? מה הפיל את השמאל בבחירות הקודמות? גרבוז. הוא לקח להם, אני לא יודעת כמה מנדטים, אבל הוא אכל להם מנדטים. יש פה הציבור, הציבור, רגע, הציבור שמתנדנד, הוא לא הימין מצד, הוא לא הדתי מצד ימין, והוא לא השמאל החילוני. זה המסורתיים שעושים קידוש בשבת. אז אבי גבאי עושה נכון. בדיוק. ברור שהוא עושה נכון. אני כל הזמן אמרתי רק משפט אחד. מה אתם רוצים, שהוא ישקר? כל הזמן אמרתי, כמה אתם סתומים שאתם לא מבינים את מה המפתח שפותח את המנעול, ואיך רק ביבי מבין. הבעיה של אבי גבאי זה לא שהשמאל שכח להיות יהודים, אלא זה שהיהודים שכחו להיות שמאלנים. זה דבר ראשון. אוקיי. בית, אני חייב להגיד לך עוד משהו. יש צדקנות, לא הייתה הופיעה אמירה כזאת. יש צדקנות מסוימת בקרב חברי השמאלנים. כי הוא אמר, הם שכחו מה זה להיות יהודים. ופתאום כל אלה שבזים ליהדות, לא כמוני, שאני הפכתי מכופר לאחיז, למניח תפילין לאחיז, מי להאמין, פתאום אומרים, הוא אמר שאנחנו לא יהודים, אוי, מה אוי ואבוי, למה אתם יהודים? מתי עשיתם קידוש? או שטענו שיהדות זה לא רק דת, זה גם לאום. תודה. למשל, זה הכל. שמעון, אנשים שואלים, למה חשוב, כן, גם אתה אגב, בקושי. אנשים שואלים למה חשוב שנתניהו יהיה בשלטון. תראו מה קרה מאז האמירה של נתניהו לפני 18 שנה, הלחישה, כן. שנקליטה במקרה בטלוויזיה, והיצרה מאומה. עומד אבי גבאי, למרות הניסיונות... עם המיקרופון. עם המיקרופון, עם הניסיונות עונה של החבר'ה משמאל, שלא לא שמעו, הם לא שומעים. ככה זה נשמיע את זה, אמר בפירוש, אמר נשמיע את זה. ואומר בקולו, השמאל שכח להיות יהודים. עכשיו שמעתי את הביקורת, אבל אני... וארי, יקיריי, האם יש משהו באמירה הזאת? האם יכול להיות שהשמאל תומך ב-BDS? שימון. האם יכול להיות שהשמאל תומך בחרמות על ישראל? היהדות של נתניהו זה היהדות שאתה מאמין בה? האם יכול להיות שהשמאל ויתר על כל הערכים של יהדות? היהדות של כן. האם יכול להיות שהשמאל... אתה לא מוכן לבטל כברות חלקות צהל יותר מכל החברים.